הנה באמת נשכיל שיש גאווה בקדושה ויש גאווה בקליפה. שהגאווה בקדושה התרוממות והתגדלות המלך העליון על נבראיו כדי לפעל ולרומם את הנבראים כולם ביותם מתייחסים אל המלך. והוא כבני המדינה מתפארים במלכם שהוא גיבור ואדיר מאוד, וככל שהמלך גדול יותר ובעל תוקף וכבוד, כן מתגלים ומשתבחים בבני ממלכתו. והוא אומרו להשתבח בתהילתך. שהנבראים משתבחים ונעשים יקרים ובעלי ערך יותר מעצם תהילת השם. כי הלל והכבוד והפאר למלך העליון מאצילים זוהר בכבוד ועיקר לנבראים. מעצם הזיקה והשייכות שלהם למלך. הנה זוהי גאוות קדושה. שאין עניין אמיתי ונכון וישר, כי אמת ויציב הוא שהוא ערוך אל עם יתברך שמו, והבלטת רוממותו אמת היא, ולא זו בלבד, אלא שאין אותו יכול לתאר אף מעט מן המעט מגדולתו ורוממותו, שכל מה שנפאר לא יגיע לאפס קצהו. ולא דומיה ותהילה, כי רמו על כל רוממות, לאלה מכל ברכתה שירתה שברכתה ונחמתה דאמירם באלמה. הנה באמת הגאווה בקליפה היא מאוסה ובזויה מאוד, שהיא התנפחות שקרית של יצור פעוט וזהיר שמגדיל קומתו ומייחס לעצמו כוח ומעלה, ובאמת אין לו מצידו מאומה. דווקא בגלל השקר שבגאווה זו, אז היא יוצאת אל הפועל בצורה מאוסה, בבקשת כבוד ובזלזול באחרים, ורמיסת כבוד הבריאות וכיוצא בזה. ברצוני לומר שהצורה והאופי של הגאווה המאוסה, הנה היא באמת בזויה מאוד, אך אינה דומה כלל בעיקר לגאות השם יתברך, שהיא רחוקה מכל ציורי הגאווה של בני האדם, שהם בה לא זלזול ולא המתת ערך באחרים, ולא מחיקת קומת התחתונים, ולא ניתוק וניקור, ולא התנפחות ולא התאמות. כי גאות השם היא תכלית הענווה, והיא מלאה אהבה וערך לברואים, ועין טובה ושמחת השם במעשיו, וממלאת ערך בעיקר לכל בני הממלכה, והוא בבחינת איזה הוא מכובד המכבד את הבריאות. כן הוא כבודו מלכו של עולם, שמכבד את ברואיו ומתפאר בהם ומתנשא עליהם לכבוד להם ביותו מתייחס אליהם כמלך הבא בעמיו. גאות השם היא תכלית הענווה. הנה תזכיר דבר עמוק, שלמעשה גאות השם היא תכלית בעצם הענווה של המלך העליון. שהנה באמת כל מה שנפארו הוא כאפס לעומת רוממותו. נמצא שעצם היותו מתכבד בנו ובשבח שאנו נותנים לו, הנה זהו בעצמו מגודל הענווה שלו. משל למלך שבא לגן ילדים, הוא לובש את כל בגדי מלכותו, נכנס בפאר והדר רב, בקומה זקופה, הילדים כולם נרגשים, והם נעמדים בדגלי המלך, לתת לו כבוד בעיקר, מנפפים, והוא נושא פנים לילדים, ומראה להם שהוא מתחבד מאוד מהשמח שנותנים לו. הוא מתהלך כמי שעומד בפני אלפי בני אדם בארמונו, בזהב וכסף ושטיח אדום. הנה בוודאי דבר זה אינו אלא הענווה של המלך, שכן בוודאי שבח הוא יחסי. אין אדם מכובד משתבח משבח חם של ילדים קטנים, כי אין לו יחס עם מהם, מרוב הפער בינו ובינם. וכללו של דבר, השבח בא דווקא ממכובדים
וכאשר מישהו מכובד מאוד מראה הנאה ושבח, מקטנים ממנו, המעלילים אותו, אין זה אלא הנאווה והצילות מצידו. לעשות נחת רוח למכבדים אותו, להראות שהם חשובים בעיניו, עד שהשבח שלהם מענה ומכבד אותו. הנה מכאן תשכיל היטב שגאוות השם היא תכלית הענווה שלו. שלא מה שבח נהרוג לו ומה מילות נוכל לפאר לרומם את מלך הכבוד ברוך הוא וברוך שמו, כי הפער בינינו ובני יתברך שמו הוא לאין ערוך מהפער בינינו ובין שבלולים וחרקים קטנים. וכי אדם שיקלקלו בפניו התרנגולים לכבדו, אחי יתפאר בכך. והוא יתברך שמו בגודל התבטלותו, מתארך בינינו כמלך בעמו. מתפאר ומשתבח, לריח ניחוח ישאל אדוני. דבר זה בא מעוצם אהבתו הגדולה אלינו, שחפץ בנו ובכבודנו. הוא מתנשא ומכבד אותנו על ידי שמשמע לנו ערך של מי שראויים לתת כבוד למלך העליון, שרושם להם לשבח היוצא מפיהם. אין זה אלא ענווה עצומה של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אשר לובש גאות כדי לכבדנו, להורות לנו עוצם חשיבותו ומעלתו. בעצם חשיבותנו ומעלתנו.